מתחילים בשמאל שלהם, זה ימין שלכם. בבקשה. בואו נעשה עוד פעם, בואו נעשה רגע עוד פעם. שלוש, ארבע, ו... סבלי מינה, סבלי מינה, סבלי מינה. חולה על עצמו. גם אלה שיושבים, לא? כאילו זה ידיים. גם אלה עם הגיטרה פס. ידיים בישיבה. כן, יכול לקרות. בבקשה. פעם אחרונה או שיש לכם את זה? עוד פעם, עוד פעם, אני צריך תרגול. סבלי מינה, סבלי מינה, סבלי מינה. דלת. סבלי מינה, סבלי מינה, סבלי מינה. מה קורה לזה, זה נכון? מאוד אוהבת את שיתוף הפעולה שלכם שם יושבים. ממש נחמד. בבקשה. עוד עלה, עוד עלה, עוד עלה.